primeiro rapa? Jeremy. Jeremy. Yirmiyahu. Hi, Shalom. Shalom. איך קוראים לך? אני ג'וליאן. ג'וליאן. פעם שנייה אנחנו כבר... ואת? עדן. עדן. שלום לך. שלום. היי. את מפלורידה? כן, ממיאמי. אז כל אחד מיאמי? קנדה? איפה מקנדה? מאדמנטון. איפה זה אדמנטון? זה צפון, כאילו, ממש בצפון של קנדה. בצפון של קנדה יש אנשים. למעלה? כבר חורש. עם השלג? כן. ואתה? אולימפיה וושינגטון. וושינגטון... סטייט. סטייט. גם סיאטל וגם בנקובר. כן. בואו נצא החוצה, נראה את זה. נלך לסופה. נלך לסופה. רגע, תזכיר. ולמקום שלך בקנדה בכלל לא שמענו. איפה אתה משווה? בעיר הזאת שלך. קיים. אתה צריך לתאר להם. בטח אתם, כשתשתחררו, תעשו גם את זה. הוא היה בטיול באורגן ובקנדה לפני הצבא. לפני הצבא. עכשיו הוא באוסטרליה, ניו זילנד אחרי הצבא. כן. מה מדהים. הוא עושה את אוסטרליה, ניו זילנד, עושה את כל הטרקים, כאילו לא היה לו חסר בצבא. עם האוהל ועם המזרון שטח. אתם גם רוצים ככה, חושבים על הטיול אחרי הצבא? כן. לכולם כמה יש פזם? אני התגייסתי בדצמבר 17. זה שנתיים אצלכם? כן, שנתיים ושמונה? אני שנתיים. שנתיים. אצלך גם שנתיים, נכון? לא, אני כאילו מחל. שנה וחצי. זה כאילו גם שנה וחצי. אבל חושבת להוסיף עוד זמן. כן? את רוצה לחתום קצת? כן. יפה? יפה, יפה.